היכן הוויטמין C שלי? היכן הוויטמין C שלי? את יודעת איך על הוויטמין C שלנו? אבא, אימא, במבה. דבר ראשון על כל לשון. היום אני לוקחת אתכם לטיול מסביב לעולם. כן. יש דרכונים? יש. יש קריות? יש. יופי. יש כאן מטוס? לא. יש כאן אונייה? לא. נלך ברגל לחוץ לארץ? מה פתאום? יש כאן תזמורת. אתם רואים? עם קצת דמיון, אם תעצמו את העיניים, תוכלו לטוס על גבי הצלילים לכל מקום שתרצו. בסדר? ותעתקו את הקריות, אתם זוכרים? כן. כי בלילה כשתלכו לישון, כל הצלילים יחזרו וייכנסו לתוך החלומות שלכם. מבינים? לא בדיוק. לא מבינים? מה הבעיה? בכלל לא. ירוחם, טוב שבאת. שלום, ירוחם, שלום. מה שלומכם? בסדר. אני הקברניט שלכם, והמטוס שלי, הכינו בבקשה, זאת התזמורת. היי. איתה נוכל להגיע לכל מקום שרק תרצו. לאן אתם רוצים להגיע, למשל? שננסה? בואו. ניוסי יורוצ'קם, נפי טולם מינשפושקם, בנה מיקם אגבם, פרישקה אוסטו לבלם. נו, איזה שפה דיברתי? יפנית. לא, לא, לא. לא? תשאירי עוד משפט. בסדר. ניוסי, ניוסי, ניולוצ'קם. נו? הונגרית! נכון, טוב מאוד. זה כל מה שעושים בהונגריה, רק רוקמים ומדקלמים? מה פתאום? חכו עד שתטעמו את הגולה שלי, עם הפפריקה ועם הקצב של הריקודים. Thank you.
צרפת. כמה טוב לשבת ביער בולון ולעשות פיקניק, נכון? אבל אנחנו רעבים. נכון, מה שחסר לנו זה אוכל צרפתי. שלום. ברוכים הבאים לצרפת. תודה. אתם בפיקניק? כן. אז הבאתי לכם משהו מאוד טעים שיהיה לכם כיף לאכול. אוהבים בגט? וואי. אוהבים גבינה? וואי, מרסי. מאוד טעימה. אוקיי. אוהבים יין צרפתי? כן, אבל לא בבקבוק, בקנקן. בקנקן? קנקן. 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 וואלה, קנקן. אני לא נוסעת. למה? מה קרה? אני לא יכולה. מה קרה? איבדתי את הטרול שלי ואני לא נוסעת בלעדיו. אוי, איפה הוא היה? שם, מתחת הכרית. אתם יודעים מה? יש לי רעיון. אני אקח אתכם למקום שיש בו המון טרולים. אמיתיים? אמיתיים לגמרי. אתם יודעים איפה? ביערות נורווגיה. מה שמזכיר לי, שבנורווגיה יש מלחין שקוראים לו גריג. והוא כתב מוסיקה לסיפור בשם פרגינט. ובמוסיקה הזאת יש פרק אחד שלם רק על טרולים. רוצים לשמוע? כן! Thank you.
ירוחם. איזה קור, אמרתי לך שלא כדאי לנסוע לרוסיה. מעניין למה בסיביר בחורף קר. נכון, מעניין. אני לא מבינה איך אנשים יכולים לחיות כאן. קל מאוד. הם רוקדים ריקודים מאוד מהירים ואז מתחממים. כמו הריקוד הזה, ריקוד המלאכים הרוסים, יד גליה, את מכירה? אה, יופי, כן. רוצה לשמוע? כן, אני הולכת להתחמם עם הילדים. שלי. תכף מישהו יגיד שהוא לא ניסה בגלל שהוא הביא את הדבר הזה. הדבר הזה טמבורים, וזה בטח לא של הרוסים. נכון? ניצה. כן? ניצה. מה קרה? את לא יודעת מה קרה. מה אתה מחפש? אני מחפש את הטמבורים של התזמורת, הוא הלך לי לאיבוד, לא יודע איפה. בשביל מי אתה צריך אותו? מצאתי, בשביל הרקדנית בטן. בלי טמבורים אי אפשר להתחיל. מה? רקדנית בטן עם תזמורת? את רואה? בכל ארץ יש את המנגינות שלה. והמלחינים בארצות השונות השתמשו במנגינות העממיות כדי לכתוב את היצירות הגדולות שלהם. נכון, אפילו מלחינים ממדינה אחת כתבו בסגנון של מדינה אחרת, כמו... כמו סנסאן. נכון. הוא צרפתי אמנם, אבל הוא כתב מוזיקה מזרחית משגעת. הוא ידע בדיוק איך לשמוע את מוזיקה מזרחית. רוצים לשמוע? כן. בבקשה. Thank you.
ספרד, ארץ השברים והמטדורס, ארץ הפלמנקו, הקסטנייטות והגיטרה. רום דום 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 דום. Thank you.
היה כיף, נכון? רגע אחד, לאן אתם רוצים עכשיו לנסוע? שמעת? מה קרה, ניצולי? הם רוצים הביתה לישראל. עייפים כבר, אה? כן. אפשר לחזור, אפילו יש לי מוזיקה גם בשביל זה. יש לך משהו? יש מלחין בשם מרק לברי שכתב מוזיקה על עמק ישראל. יופי, אז בוא נשמע. בבקשה. צופים יקרים, מיד תוכלו לצפות בתוכנית הבאה בקלטת זו. תישארו איתנו. Check it out.